אני הייתי בן אדם מאוד אנרגטי, לאט לאט התחלתי להרגיש שיותר קשה לי לעשות דברים. אתה מרגיש שאתה פשוט לא סוחב, אתה מרגיש שהמנוע הולך ונחווה, פשוט האנרגיה נעלמת ונעלמת ונעלמת. התמוטטתי והגעתי לבית חולים לטיפול נמרץ. הייתי מונשם במשך 42 שעות. אחרי זה התעוררתי, והרופאים פשוט הודיעו לי שאני סובל מאי ספיקת לב קשה. אי ספיקת לב הוא מצב קליני שמתפתח על רקע ירידה ביכולתו של שריר הלב לתפקד ולהזרים דם למערכת הגוף. כ2% מן האוכלוסייה סובלים מהתסמונת הכרונית שגורמת לירידה קשה באיכות החיים. אבחון מוקדם של המחלה וטיפול יעיל מאפשר לשפר את התפקוד היומיומי של החולה. הכל התחיל בזה שקיבלתי שפעת, הידרדר לדלקת ריאות, התקשיתי לישון בלילה, נאלצתי לישון בישיבה, ובאיזשהו שלב הדלקת ריאות התפתחה לבצקת ריאות. היו בשוק, פתאום אבא בבית חולים, אנרגטי, למרות שהוא הרגיש טוב, כולנו חשבנו, אולי קצת דלקת ריאות, אולי זה, הכל יהיה בסדר, וזה היה לא טוב. אני לא רגילה להיות בבתי חולים, אני לא רגילה לראות את אבא כזה חלש, ופתאום שהוא איבד המון מסה שריר, המון שומן, הוא גם נהיה יותר חיוור. זה אבא שלי, אני רוצה שיהיה בן אדם חזק, ובן אדם שתמיד אתה מסתכל עליו, אתה אומר, הוא יציל אותי, הוא יעזור לי, הוא שם בשבילי. וכשהוא חלש, אני מרגישה חלשה. אי ספיקת לב, זה מחלה, אתה לא יכול לרפא את זה, אבל אתה יכול לחיות עם זה, ואתה צריך לעשות כמה דברים בשביל זה. אחד הדברים שאתה צריך לעשות זה לקחת את הטיפול התרופתי, שאתה צריך להתחיל לחזק את הלב, לעשות הליכות, לעשות פעילות גופנית, ואחר כך להגיע לשיקום לב, אכילה נכונה. הדבר הכי חשוב זה כוח רצון. אם אין לך את הכוח הרצון להתמיד בזה, אתה תחזור למצב הקודם. אז בהחלט, אם יש את הנושא של עייפות, קשיי נשימה, רגליים נפוחות עם מים, ואתה פשוט לא סוחב. והרבה פעמים אנחנו אוהבים לשקר לעצמנו. לא, זה לא נורא, זה רק זה, זה רק שפעת, זה התירוץ. גש לרופא, הרופאים טובים מאוד בארץ. אתה חוזר קצת לשגרה, אתה מנסה לחזור ככה, להיות יותר עם המשפחה, להחזיר את מה שהיה, ולשבת יותר ביחד כמשפחה לארוחות. עכשיו אורך החיים שלו טוב. אני הולך ואני זז ואני עושה את כל הפעילויות שאני צריך לעשות, החיוניות שלי חזרה, האנרגיה שלי חזרה. מבחינת אורך החיים השתנה הזווית ראייה של הדברים. ניתן לך הזדמנות, תנצל אותה. מה שממש טוב אצל אבא זה שהוא תמיד פוזיטיבי, הוא תמיד היה בן אדם חזק. זה עוזר, זה מרזיק משפחה, זה עושה הרגשה טובה.